כתוב, אם ישראל שומרים שתי שבתות, מיד נגאלים. יש כוח בשבת להביא גאולה לעולם, שבת המלכה, מלכות לעם ישראל. אז באמת, שבתות האלה, אנחנו הקרובות יכולים לנצל את ההזדמנות שיש בעולם שני חגים לגויים, לא עובדים בהם. וגם אנחנו לא חייבים לעבוד בהם, גם יהודים בעולם לא חייבים. יש, הם קבעו חגים, אנחנו מנצלים אותם לטובת הגאולה של ישראל, הגאולה של העולם כולו. הזדמנות, שתי שבתות לשמור. אדם לא יודע איזה פלא זה מחולל, איזה קליפות זה משבר, איזה מחסומים זה מפיל, איזה מחיצות זה פורץ, איזה שרשראות זה מנתק. ועם ישראל יכול ממש להתקיים בו, אין עם כלבי יקום וכארי יתנשא, יהיה רצון. שתי השבתות הקרובות, נשמור אותן, נביא גאולה לעולם. אמן.